שלום לכם צופים יקרים, כיף שהצטרפתם אלינו לסקירה נוספת של אירועי התרבות בעיר. והשבוע מתחילים להריח זרעים של קיץ באוויר עם מגוון אירועים חדשים ורעננים שהצטרפו לפתע ללוח האירועים העירוני. נתחיל עם פסטיבל קרנות רחוב שהתחיל ב-26 לחמישי. במסגרת הפסטיבל שלושה אומנים במהלך שלושה ימים בשלושה אתרים שונים בכל יום. ביום הראשון מופע בועות הסבון של דוקטור באבל, הלו הוא אלוף הארץ בבועות סבון בסגנון חופשי. דוקטור באבל יציג מופע מרתק ומלהיב של ליצנות ובועות בכל הסגנונות והגדלים. ביום השני לפסטיבל נצא לרחוב קופץ, מופע רחוב אינטראקטיבי ומקפיץ של טיפוף וקצב. המופע ישלב מוזיקה ישראלית קצבית וכיפית בשילוב הפעלות קצב. וביום השלישי מופע קרקס עיתולי קורע מצחוק, מופע קרקסי מלא התרגשות ואנרגיה בשיתוף הקהל, ילדים ומבוגרים כאחד. נמשיך עם שעת תרבות, סדרת הרצאות שנפתחת החודש בשיתוף פעולה של מרכז יובלים והמתנס. את ההרצאה הראשונה בסדרה יפתח אורן נהרי בהרצאתו אקטואליה עולמית. נהרי הינו עיתונאי ופרשן מוביל בעל רזומה מרשים ביותר ברשת ב', ערוץ 1, וואלה ניוז ועוד. במהלך ההרצאה יזכור ויעקוב אחרי האירועים והמגמות החשובות באקטואליה העולמית העכשווית. האירוע יתקיים במוזיאון קסטל. הקפה והעוגה עלינו. כרטיסים ניתן לרכוש במרכז יובלים או במתנס. 40 שקלים בלבד לכרטיס, 30 לאזרח ותיק ו-20 שקלים לחברי יובלים. פרויקט מקסים, כיפי ומסקרן נוסף שנפתח החודש הוא סיורים על גלגלים. סיורי היכרות העיר ביוזמת ההסתדרות הציונית העולמית והמתנס. הסיורים יערכו בימי שישי בבוקר ובמהלכם נבקר בפינות החמד העירוניות, נכיר אתרים נסתרים ונשמע את סיפורה של מעלה אדומים. מהקמתה כמאחז ישראלי ראשון ממזרח לירושלים, בימים שלאחר מלחמת יום הכיפורים, דרך חוויות העלייה על הקרקע בגבעת המייסדים ועד להקמת העיר היפה והירוקה שכולנו מכירים. את הסיורים תדריך הגורו העירונית, שלי לפחות, גליה מזור, מחברת הספר מעלה אדומים שלי. פרטים נוספים והרשמה לסיורים במתנס. אירועי ראשון בסלון ממשיכים כהרגלם, והפעם נתארח בביתו של ראובן בן חיים. ראובן, איש חינוך, מומחה לטיפול בהפרעות קשב ופשלן בחסד, פתח את ביתו בשנה שעברה, במסגרת פרויקט 70 בתים עם סדנאות בישול להורים וילדים. הפעם יערוך ראובן סדנת בישול למבוגרים, דרכה ילמד על תפקידי ניהול המוח. אירועי ראשון בסלון פתוחים ללא תשלום, אבל בהרשמה מראש באתר המתנס. אז רשמו לכם את ה-26 למאי, מומלץ ביותר. ובהיכל התרבות סוגרים לנו את החודש עם מגוון הופעות שוות ביותר. במוצאי שבת הבאה המופע המדהים של מיקי גבריאלוב זוכר את אריק איינשטיין. שיתוף הפעולה של גבריאלוב עם אריק איינשטיין הינו חלק משמעותי ביצירה המוזיקלית הישראלית, והשירים שנוצרו במהלכו הפכו לחלק מפס הקול הישראלי שמלווה את כולנו. לצד השירים מהתקופה האחרונה יבוצעו באופן מיוחד גם השירים מעוף גוזל, הכניסיני תחת כנפך, אני ואתה, אוהב להיות בבית ועוד רבים וטובים. למחרת, יום ראשון, מפנקים בהיכל את הילדים עם הצגת הילדים אלאדין. האגדה המוכרת בהפקה עדכנית בהשתתפות כוכבי הילדים שי ורועי, אינבלי וטוויגי ובליווי צוות שחקנים ורקדנים. וב-30 במאי הצגת הילדים הודיני בבית תיאטרון אורנה פורט. הודיני הנער, שחי עם הוריו בעוני גדול, מגלה יום אחד שמופע קסמים מגיע לעיר. בפרוטה האחרונה שבכיסו הוא קונה כרטיס, נכנס לצפות במופע וחייו משתנים לנצח. הצגה סוחפת, מעניינת ומותחת, הילדות שלי ישבו מרותקות, מומלץ בחום. זהו, על קצה המזלג מאירועי השבועיים הקרובים. על אירועים נוספים שקצרה פינתנו בכדי לספר, אתם מוזמנים להתעדכן באתר מעלה city.co.il, שתהיה שבת נהדרת ושבוע רווי פעילויות.